אנחנו בערב ראש חודש יער. יער, ראשי תיבות למי שם רופאיך. אז בעזרת השם, בלי נדר, נדבר קצת את החודש הזה בעניינים של רפואה. אבל רפואה לא של הקופת חולים, לא של הבית חולים, רפואה קבלית, רפואה לפי הקבלה, ההבנה של רפואה. נגיד את זה אחרת קצת, המצב הרוחני שמביא למחלה והתהליך הרוחני שמביא לריפוי, לפי התורה, לפי הקבלה. אז נתחיל עם משהו קטן, בעזרת השם מי שישאר אחרי ערבית, אז ניכנס יותר לנושא ונקרא גם בפנים. יש בפרשת השבוע של תזריע, הוא מדבר שם על העניין הזה של הצרעת, ואני חושב שזה לאו דווקא צרעת, הצרעת אנחנו יודעים שזה עניין רוחני, כן, זה כולם מסכימים, אבל למעשה גם כל המחלות, מה שאנחנו מכירים, זה גם כן תוצאה של תהליכים רוחניים, בדומה לצרעת, אז ניקח את הצרעת בתור איזשהו יסוד. צרעת זה צרעת, יש פצעים. שנייה, בוא נסדר את הדברים רגע. קודם כל, יש מחלה, מה שקוראים היום צרעת. ויש מה שמופיע בחז"ל בתור צרעת, שזה משהו קצת אחר. המושג של הצרעת, מה שמופיע בחז"ל, זה מחלה שהיא מופיעה לא מתוך חיידק או משהו כזה, כמו כן, הרפואה, אלא כמו שאנחנו יודעים, זה קשור לעניין של לשון הרע, שבן אדם מדבר לשון הרע, וכתוצאה מזה הוא נהיה חולה במחלה הזאת. אז הנקודה מה שרציתי להביא מהזוהר, שהזוהר אומר שהצרעת, זוהר קורא לזה סגירו דנהירו, שהאור סגור, כן? ואז התהליך של הריפוי אומר שמהזוהר זה מה שכתוב בתורה, שהוא בא אל הכהן, והכהן עושה איתו תהליך, כמו שאנחנו יודעים, מה שכתוב בתורה, כל ההלכות האלה של מצורעים, עושה איתו תהליך שבסופו של דבר הוא פותח לו את האור, פותח לו שהאור נכנס אליו ומרפא אותו. האור של השם מתברך מרפא את הבן אדם. כן? אז אני אישית, זה פשוט לי שזה לא רק צרעת, אלא זה כל המחלות זה אופן כזה, ולא רק לא דווקא מחלות, גם כל העניינים של האיסורים, גם עוני לא עלינו, ואני יודע מה, כל הצרות שיש בעולם זה בעצם על אותו עניין. אבל אנחנו נתמקד בעניין הזה של הרפואה בעזרת השם, וכן, אז בואו נראה כמה יסודות בעניין הזה. אז אחד הדברים הגדולים והחשובים בעניין הזה של הרפואה, לפי הקבלה, זה עניין של פדיון נפש. כן? יש בברסלב, מדברים על זה הרבה, רבי נחמן גם כן אמר על זה שהעיקר של הרפואה זה על ידי פדיון נפש. למה? כי יש הבנה שהנפש היא כביכול שבויה. כשהבן אדם הוא חולה, במחלה כזאת היא רצינית, משהו, כן? עוד פעם, אנחנו מדברים על דברים כביכול קיצוניים, מצבים קיצוניים, אבל גם כשבן אדם למרסה, לשליש, לרביע, כל אחד ברמה מסוימת, זה נכון לגביו, גם שזה לא יהיה ברמה כזאת של צרעת, או שבן אדם ששוכב על ערש דווי שצריך פדיון נפש. כן, אבל שם, בדרך כלל, רק אז, לצערנו, רק אז בן אדם נזכר שמהשם יתברך בדרך כלל, הרבה פעמים, רק שהוא במצב כזה קיצוני. אז מה זה הפדיון נפש? אז בפשטות, מה זה פדיון שבויים? מה זה פדיון שבויים? שיש מישהו שהוא נשבע וצריך לשלם כסף למי ששבע אותו בשביל שישחרר אותו, נכון? אז לכאורה, זה לא נכון, אבל לכאורה הפדיון נפש, שכביכול הנפש של הבן אדם שבויה בידי סדרה אחרה, אנחנו צריכים לפדות אותה. רק שפה המצב הוא שונה, אנחנו לא משלמים את הכסף של הפדיון נפש של הסדרה אחרה בשביל לפדות אותה, כמו בפדיון שבויים שמשלמים את זה אני יודע מה, לזוגוי ששווה, כן? אלא מה? בן אדם נותן צדקה בתור פדיון נפש. עכשיו, איך זה עובד שהוא נותן את הצדקה הזאת לאיזה אני או מישהו, ועכשיו הסדרה אחרה פודה את הבן אדם? אז התשובה היא כזאת, למה בעצם הבן אדם הגיע למצב הזה שהנפש שלו שבויה? איך בן אדם הגיע למצב כזה? כביכול, כמו שכתוב בפרקי אבות, כן, הפנקס פתוח והיד רושמת,
כן, זאת אומרת, בן אדם, בני האדם באופן כללי נהנים מהעולם הזה, וכמו שאומרים, לא משלמים את החשבון, עד שבן אדם נהיה בעל חוב. אז הסתרה אחראי על זה, כביכול הגבאים של המלך. הם באים וגובים את החשבון, מי שחייב כסף, שהוא לא שילם את החשבון שלו, אז הם באים וגובים ממנו, כן? צריך להבין את זה, כי האנשים חושבים שהסתרה אחרא זה כביכול, חס ושלום, כמו רשות אחרת, כן? זה, אבל זה, האמת שזה נצרות, זה עבודה זרה, כן? שחושבים שזה רשות אחרת, שזה לא מתחת למלכות השם יתברך, אין כזה דבר. הסדרה אחרא זה, זה, זה חלק ממלכות השם. השם ברא את הסדרה אחרא בשביל לתפקד באופן מסוים. מה, זה, מה התפקיד שלהם? התפקיד שלהם לייסר את הרשעים. כן? אז גם בן אדם שהוא לא רשע, אלא קצת רשע, לאיזשהו עניין, מומר לתאבון באיזשהו עניין, אז גם כן יש לו חשבון שהוא לא שילם אותו. אז זה מה שנקרא, מהלכי חבלה, מזיקים וכו', כל הדברים האלה, זה בעצם התהליך שכמו שאומרים, גביית חובות. כמו, כן, כמו שאנחנו יודעים, המלכות הדעה, כן, המלכות בדרכיה, נכון? אז מה שאנחנו רואים בעולם הזה, שבן אדם שיש לו חובות, אז אם הוא לא משלם אותם, אז בסופו של דבר, אז דופקים לו הוצאה לפועל על הדלת. אז להבדיל אותו דבר גם כן ברוחניות, כן? אז נחזור לעניין הזה, שמה זה פדיון נפש לפי זה? שבן אדם הוא משלם, והכסף הזה שהוא שילם, זה במקום הכאבים האלה, כן? הרי הכסף זה נקרא דמים, אז בן אדם נותן כביכול את הדם שלו להשם יתברך, כן? לא לסדרה אחת. הוא משלם למי שהוא חייב לו, הוא משלם להשם יתברך. כן? זה העניין של הפדיון נפש. ועל ידי זה, אז עכשיו אין לו חוב, כן? שילם את החוב שלו, אז ההוצאה לפועל עוזבים אותו בשקט. לא צריך לגבות ממנו, נכון? שילם. זה העיקרון. בסדר? כמובן שיש על זה הרבה הרבה, אפשר להעריך על זה הרבה, אבל בעיקרון זה הדברים. עכשיו, מבחינה יותר עמוקה, אז כתוב בקבלה שהפדיון נפש זה עניין שיש מושג של צלם, שזה אור מסוים, שנמצא אצל בן אדם, אך בצלם מתהלך איש, כתוב, נכון? אז כל בן אדם, החיות שלו זה קשור עם ה... מבנה הרוחני הזה שנקרא צלם. ואז כשבן אדם הוא, כמו שאומרים, הוא נהיה בעל חוב גדול כבר, לא משהו קטן, שהוא מגיע כבר, החובות שלו כבר הגיעו למה שנקרא גדש את השיער, אז באופן כזה, אז כבר הצלם מסתלק ממנו. ברגע שהצלם מסתלק, אז זה כבר, חס ושלום הוא כבר עלול למות, זה כבר נקרא מסוכן, כן? בן אדם שהוא גוסס, אז 30 יום לפני שהוא נפטר, הצלם מסתלק ממנו, ככה כתוב. עד שיבוא עם המנסו הצללים, אז זה נקרא מצב שכבר בן אדם כבר מסוכן. זה לא מחלה קטנה, זה כבר משהו כבר, כמו שאומרים, פיגוח נפש. המצב כזה של פיגוח נפש, אז כשעושים פדיון נפש, אז מה העיקר, זאת אומרת, חוץ ממה שהסברתי קודם, זה שהצלם הזה חוזר לבן אדם. זה הנקודה. האור הזה, אז לכן זה מה שאמרתי שזה קשור לפרשה שלנו בזוהר, שהזוהר מסביר על העניין הזה של הצרת, שזה בעצם אותו דבר, שהוא בא לכהן, אז מה הכהן עושה? מחזיר לו את האור הזה, שמה שהיה חסר לו, שהצרת זה הסגיר ודנאיר, הוא שהוא סוגר, שנסגר האור, כן, יש הצינור כביכול נסגר, אז הוא לא מגיע לו השפע מה שהוא צריך לחיות שלו, ואז על ידי זה שהוא בא לכהן, כל התהליך הזה שם, של התארה, של המצורע, אז כביכול פותחים את השיבר והוא מקבל חזרה את הזרם של החיות משהו סביב. אז עכשיו, כמובן שהעיקר, זאת אומרת, חוץ מהעניין הזה של כן, כל מה שדיברנו, שזה כביכול דברים יותר טכניים, נגיד, רוחניים טכניים, אבל העיקר זה תשובה, שבן אדם חוזר בתשובה. זאת אומרת, ברגע שבן אדם, מה ההבדל בין לפני התשובה ואחרי התשובה? שנחזור למשל הזה של בן אדם שהוא בעל חוב, כן? אז אם עכשיו, נגיד, מתקשרים למישהו ואומרים לו, תשמע, אדוני, יש לך חוב, לא יודע מה, חברת חשמל. בסדר? אז אם הוא אומר, אני לא חייב כלום, לא מכיר אתכם. לא, אתה לא מכיר אותנו? בסדר, אז החשבון הזה, מה שכתוב על השם שלך, אז אנחנו סוגרים את החשמל. כן? אם הוא אומר, תשמעו, אני מכיר אתכם, אבל כרגע אין לי כסף וזה, יש דו שיח, הוא מכיר בחוב שלו,
אז כבר, אז כבר יש, כן, יותר, יותר קל לטפל בזה, כביכול, כן? אז זה, זה כביכול ההבדל בין, בין לפני תשובה ואחרי תשובה. שבן אדם שהוא לא חוזר בתשובה, אז הוא כביכול הוא לא מכיר בחוב, בחוב שלו. אז אם הוא לא מכיר בחוב שלו, אז, אז יש, זה יותר מחמיר את הדין בצורה משמעותית, כן? ברגע שהוא מכיר בחוב שלו, שהוא חוזר בתשובה, אז הוא אומר, בסדר, יש לי חוב, אני רוצה לשלם אותו, אני רוצה לחזור בתשובה, אבל אני לא יכול עכשיו, עכשיו להיות כמו, ש, כמו שאני יודע שאני צריך להיות. אני יכול משהו קטן לקבל על עצמי תוספת, פה, שם, כל אחד משהו יכול, בסדר. אבל אני יודע ש, שאני צריך להגיע להיות צדיק, אני יודע שאני צריך לעשות את זה ככה וככה, ו... ללמוד את כל התורה כולה. כרגע אני לא יכול ללמוד את כל התורה, אבל משהו קטן אני יכול, לא יודע, מקבל על עצמו איזשהו סדר לימוד, מקבל על עצמו איזשהו קבלה טובה וכולי, אז הוא כבר נמצא בתהליך. ברגע שבן אדם הוא נמצא בתהליך של תשובה, הוא נמצא בתהליך של תיקון, אז כבר ההתייחסות אליו זה אחרת. זה כבר לא כל כך, זה כבר לא כל כך, החומרת הדין היא לא כל כך חזקה. מצד אחד. מצד שני, יש גם מושג של הקדוש ברוך הוא עומד לידי כמה מהצדיקים כחוט השערה, אז ברגע שבן אדם הוא ב... ברמה מסוימת שכבר מצפים ממנו יותר, אז דבר שהוא עושה לא נכון, אז זה כבר נחשב בתור דבר יותר חמור. כן, הם יותר מחמירים איתו. פעם מישהו אמר לי, תשמע, אני לא רוצה להיות צדיק. הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים, אני לא רוצה שהקדוש ברוך הוא ידקדק איתי. אני מעדיף להיות ככה ממוצע כזה, שלא, שהקדוש ברוך הוא לא יקפיד עליו יותר מדי. אז, אז התשובה היא שזה לא, זה לא, זה לא שואלים אותנו אם... איך אנחנו רוצים, מה אנחנו רוצים. אנחנו צריכים להשתדל, כל אחד מה, מה שהוא יכול. אז... בכל אופן, רק נסיים את, ה, את הנקודה, שעניין של הרפואה, יש צד אחד של רפוא ירפא, שנשנה רשות לרופא לרפא. ומצד שני, יש לנו את כל המהלכים האלה שאנחנו דיברנו עליהם, שזה מהלכים... שבן אדם עושה כל מיני השתדלויות מבחינה רוחנית, חוזר בתשובה, נותן צדקה, הולך מקבל ברכה, בזמן של הבית מקדש, הולך לכהן וכולי, כן, כל הדברים האלה. אז זה לא סתירה, יש אנשים שמסתכלים על זה כאילו זה או זה או זה. או שאתה הולך לרופא או שאתה... התשובה היא שגם זה וגם זה. אנחנו צריכים לעשות גם השתדלות בגשמיות וגם השתדלות ברוחניות. ואם בן אדם הוא עושה רק אחד מהם, אז... שאלה, איפה, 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 איפה זה נמצא, כן? אבל מה שאנחנו רואים בתורה לגבי המצורע, שכן, יש, יש גם השתדלות בגשמיות, זה לא רק עניינים של, של רוחניות. גם צריך לעשות כל מיני מעשים של, של גשמיות, אם זה ללכת למקווה, ואם זה ללכת לבית מקדש, ואם זה להביא קורבן, כל מיני דברים כאלה, כן? אז זה, זה, יש, כן, המהלכים שאנחנו צריכים לעבור אותם, כל אחד באיפה שהוא נמצא, אנחנו תמיד, גם כן דיברנו על זה בעבר, יש לנו את החובה של ההשתדלות, והעיקר זה לתת את המענה ברוחניות של לחזור בתשובה ולהתחזק באמונה ובעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו ועל כל עם ישראל. ומי שרוצה לראות את המקורות בזוהר מוזמן להישאר אחרי ערבית. קצת סבלנות צריך כי לוקח לי קצת זמן עם ספירת העומר, אבל בעזרת השם מי שישאר ירוויח. אוכל עיניי ועולם.